אם אתם מרגישים שמערכת ההפעלה שלכם מתמלאת מיום ליום בפיצ'רים שלא ביקשתם, שמתאים את המחשב, או שהמחשב שלכם או של בן משפחה שלכם פשוט לא עומד בקריטריונים של Windows 11, היום אני אראה לכם איך אתם יכולים לקחת מחשב כזה, ובמקום להפוך אותו להשפעה אלקטרונית, נפרמט אותו וניתן לו חיים חדשים. לפני שנתחיל בתהליך, אנחנו נצטרך את המחשב שנפרמט אותו, ודיסק און קי בנפח של לפחות 8 ג'יגה. בתהליך הזה אנחנו נמחוק את כל מה שיש על המחשב ואת כל מה שיש על הדיסק און קי. אז אם יש לכם בדיסק און קי או על המחשב תמונות, מסמכים, דברים שאתם לא רוצים לאבד, תגבו את שניהם, ורק אחרי שגיבינו נוכל להמשיך לשלב הבא. כרגיל, לינקים בתיאור לכל מה שנצטרך. בואו נתחיל בתהליך. אז התוכנה הראשונה שנצטרך, תוכנה שנקראת 7-Zip, ניכנס לאתר שלהם ונוריד את הגרסה של 64 ביט. נריץ את קובץ ההתקנה, התקנה וסגירה. נלך לאתר של רופוס, הורדה. אם אתם לא מתכננים לבצע את התהליך הזה הרבה פעמים, אז אתם יכולים להוריד את הגרסה שלא דורשת התקנה, את גרסת הפורטבל. בגלל שאני הולך להשתמש בו, אני אוריד את הגרסה שדורשת התקנה. אם אתם לא יודעים, אתם פשוט יכולים להתקין את הגרסה שאני הורדתי. ועכשיו ניגש לאתר של ההוצאה של לינוקס שהפכה לשם שני למערכת הפעלה שהכי קל לעבור אליה, לינוקס מינט. הורדה, נגלול קצת למטה, איפה שכתוב World, נלחץ על הקישור של לינוקס מינט. הקובץ הוא סך הכל קצת פחות מ3 ג'יגה, אז לא ייקח לזה יותר מדי זמן. עכשיו זה שלב שהרבה מדלגים עליו, אבל הוא מאוד חשוב. כיוון שהקובץ שאנחנו מורידים הולך להיות המערכת ההפעלה שלנו, נעשה תהליך בדיקה לראות שהוא ירד בצורה תקינה. נפתח את התיקייה שאליה הורדנו את הקובץ ISO, קובץ מערכת ההפעלה הזה, מכה שמיני עליו, נלך בתפריט ל7-Zip, בתפריט שנפתח לאפשרות האחרונה, CRC SHA, ונלחץ על האופציה SHA-256. בחלון שיפתח יחושב לנו החתימה של הקובץ הזה של מערכת ההפעלה. נמתין שהחתימה הזאת תחושב. נלחץ על השורה של SHA-256 פעמיים, ונעתיק את גיבוב האותיות הזה, נסמן ונלחץ Ctrl+C, נחזור לאתר של לינוקס מינט ונלחץ בדף של ההורדה על SHA-256 sum.txt. יש לנו רשימה של הגרסאות של לינוקס מינט יחד עם החתימה המקורית שלהם. נלחץ Ctrl+F ונדביק את גיבוב האותיות שהעתקנו. Ctrl+V. אנחנו רואים שהחתימה שהעתקנו זהה באופן מוחלט לשורה הזאת באתר שלהם, אז אנחנו יכולים להיות בטוחים שהקובץ שלנו פתוח להתקנה, ואף אחד לא פגם בו במהלך ההורדה שלנו. עכשיו שאנחנו יודעים שהקובץ פתוח להתקנה על המחשב שלנו, נשתמש בקובץ ה-ISO בשביל להפוך את הדיסק און קי שלנו לדיסק און קי שיודע להתקין את מערכת ההפעלה הזאת. נסגור את כל החלונות של 7-Zip ונמשיך. נלך לקובץ של רופוס, נחבר את הדיסק און קי שאנחנו מוכנים לפרמט למחשב. כשנפתח את רופוס הוא ייתן לכם למצוא את הדיסק און קי שחיברתם למחשב, ונלחץ על בחירה. נמצא את הקובץ של לינוקס מינט שהורדנו. נשאיר את סגנון המחיצות ל-MBR, לא נשנה כלום. רופוס זיהה אוטומטית את השם של מערכת ההפעלה וייתן אותו לדיסק און קי שלנו. התחלה, אוקיי. נקבל פה הודעה שהדיסק און קי הזה יפורמט. במידה ואנחנו מוכנים, נלחץ על אוקיי. נמתין שרופוס תיצור לנו את כונן ההתקנה הזה. כשהתהליך יסתיים, יהיה כתוב בירוק מוכן, סגירה, נוציא את הדיסק און קי ונעבור למחשב שנפרמט אותו. היי, כאן איך למעתיד. הלפטופ שאני אפרמט הוא לפטופ משנת 2013, ככה שההתקנה הייתה מאוד איטית, ובמהלכה נתקלתי בכמה מקרי קצה. במהלך הסרטון אני אעצור פעמיים שלושה בשביל להסביר על המקרי קצה ואיך לתפעל אותם. בהצלחה. כשהוא כבוי נחבר אליו את הדיסק און קי שעליו נמצא התקנה של מערכת ההפעלה, נפעיל את המחשב ומיד נלחץ על מקש הכניסה לביוס.
הגענו למסך הביוס, נזוז בין הטאבים השונים במקשים ימינה ושמאלה, יש לנו את ההוראות בהתאם ללוחם שלכם. אנחנו נחפש את לשונית הבוט, ובמקום להתחיל קודם כל מכונן שבו נמצא הווינדוס של המחשב הזה, אני אבחר שה-USB יותחל קודם, אני אעלה אותו למעלה עם F6, ואדאג שהדיסק און קי מאותחל לפני הקונן של הווינדוס. אז זה היה ככה, והזזתי את ה-USB למעלה. ברגע ששיניתי את זה, אני יכול לזוז ימינה ללשונית האקזיט. exit with saving changes. אתם יכולים לעשות exit discard changes אם בטעות לחצתם על האפשרות הלא נכונה, או אתם לא בטוחים, אז אתם יכולים לעשות exit בלי לשמור, להיכנס שוב פעם לחלון הביוס, לחפש את הבוט עד שתצליחו להגיע להגדרה הנכונה. אני אעשה exit saving changes, enter, yes. בשלב הזה הלפטופ שלי בכל זאת בחר לדלג על ההגדרה שעשיתי בביוס והפעיל בכל זאת את Windows. דרך נוספת שאפשר לבחור את הקונן שממנו נפעיל את המחשב, ובמקום להיכנס לביוס ללחוץ על מקש מיוחד שגם משתנה בהתאם ליצרן לוח האם שלכם. במקום להיכנס לביוס הוא מפנה אתכם לתפריט ספציפי שבו אתם בוחרים מה הקונן שהמחשב מפעיל ממנו ישירות. בתיאור נמצא רשימת היצרנים, רשימת מקשי הכניסות לביוס שלהם, ואם קיים גם את רשימת הכפתורים שמפנים אוטומטית למסך בחירת קונן ההפעלה, וככה הגעתי ישירות למסך ההתקנה של לינוקס מינט. במסך הזה אני פשוט אבחר את הדיסק און קי שדרכו התקנו את מערכת ההפעלה. נבחר באפשרות הראשונה, Start Linux Mint. הגענו למסך התצוגה הראשוני, נוכל להתחבר ולגלוש באינטרנט, אבל אני ממליץ שנמשיך בתהליך ההתקנה. כדאי להיות עם חיבור קווי לאינטרנט, שההתקנה הזאת תהיה כמה שיותר מהירה. בחרתי את השפה העברית, המשך. אני אבחר את האפשרות להתקנת מקודדי מולטימדיה שיוריד לנו דרייברים חשובים, ואלחץ המשך. אני אלחץ מחיקת הקונן והתקנת לינוקס, הוא מזהיר אותי שהכל יימחק, אין לי בעיה עם זה. אני אמחק את כל המחיצות על ידי המשך, נמלא את הפרטים. המשך, ייקח לזה לא מעט זמן. כשתהליך ההתקנה יסתיים, נלחץ על הפעלה מחדש, וכשהמחשב יכבה, נוציא את הדיסק און קי. איך שעשיתי הפעלה מחדש, לינוקס זרק עליי מיליון הודעות שגיאה, ופשוט לא עשה ריסטארט. אחרי זמן המתנה מסוים, עשיתי כיבוי מאולץ, לחצתי לחיצה ארוכה על כפתור הכיבוי, אחרי שראיתי שהמסך נחבא, לחצתי שוב פעם על כפתור ההפעלה, והמחשב נדלק, ולינוקס עלתה באופן חלק לחלוטין. אני אכניס את הסיסמה. הגענו למערכת ההפעלה של לינוקס. אמנם הגענו לשולחן העבודה, אבל זה עדיין לא אומר שאנחנו יכולים להתחבר לכל החשבונות שלנו. קודם כל חשוב זה להוריד עדכוני מערכות הפעלה. ניכנס לאייקון של המגן פה משמאל למטה. יש שם התראה, יש עדכונים שנצטרך להוריד, נלחץ בסדר. בשורה הכחולה נרצה כן להחליף את המקומות מהם נוריד את העדכונים, נכניס את הסיסמה שלנו, נלחץ על השורה של האזור העיקרי, יתחיל תהליך בדיקת השרת המהיר ביותר אלינו, נוכל לראות משמאל שזה מתעדכן סרבר, לרוב לפי הקרבה שלו אלינו, נבחר את המהיר ביותר, 1 מגבייט, הכלה, נלחץ על השורה השנייה של הבסיסי, גם פה נתחיל לקבל מבחני מהירות לסרבר המהיר ביותר, נלחץ על המהיר ביותר ואז הכלה, ועל הכפתור הירוק. כשזה יסיים לטעון, נלחץ X והכלת העדכון. התקנת עדכונים.
נלחץ שטחול, שטחול, הגענו סוף סוף למערכת ההפעלה של מינט. שלב אחד לפני שנתחבר לחשבונות שלנו באינטרנט, נלחץ על התחל ונחפש firewall, קליק, נהפוך את הסטטוס לירוק, ככה שבקשות נכנסות אלינו מהרשת יסורבו אוטומטית, ובקשות יוצאות, כניסה לאתרים, יאושרו. אחרי שיש לנו ויפו, נצא מזה, אנחנו יכולים להסתכל פה על תפריט ההפעלה הראשונה, לשנות כל מיני דברים, מרכז הנושא למשל, לבדוק תכונות חדשות, לוודא שמנהל ההתקנים יש לנו בו את מה שאנחנו צריכים. במידה ואנחנו לא רוצים לראות את הברוך בואך הזה בכל פעם שנפעיל את המחשב, נבטל את ה-V. נוכל עדיין לגשת לזה ממסך ההתחל. נוודא במגן שהמערכת שלנו מעודכנת. נוכל לגשת לחנות האפליקציות, שבהפעלה הראשונה ייקח לחנות כמה דקות עד שהיא תיבנה. נוכל לראות אפליקציות מובילות, כבר אני רואה שהוא הציע לי את ספוטיפיי, נתקין את זה. בזמן שזה ירד אני יכול לחפש ולראות פה עוד אפליקציות מובילות, אפשר לראות לפי הדירוגים איזה אפליקציה לגיטימית ואיזה לא, כמובן להיעזר בסקפטיות. עוד פעולות ראשונות שאפשר לעשות זה מקש ימיני על הטרמינל המפחיד והמאיים, ונבטל את הנעיצה שלו, במקומו נוכל לחפש את ספוטיפיי, מקש ימני הוספה ללוח, ואז נוצר לנו מקשי קיצור, מקש הווינדוס ו1 יפתח את הקבצים, מקש הווינדוס ו2 יפתח את הפיירפוקס, ווינדוס ו3 יפתח את ספוטיפיי וכנ"ל הלאה. כבר בהפעלה הראשונה נוכל לראות במשרד פה שיש לנו את כל האפליקציות שמחליפות את האופיס. יש לנו רייטר שזה כמו וורד, או קלק שזה כמו אקסל וכך הלאה. יש לנו גם צייר שמגיע יחד עם לינוקס, ועכשיו שהפעלנו את ה-firewall ויש לנו את כל עדכוני מערכת ההפעלה, נוכל להשתמש בדפדפן, להתחבר לוואטסאפ ווב, להתחבר לאפליקציות שלנו, פייסבוק, אינסטגרם, ותתחדשו על מערכת ההפעלה שהתקנתם בעצמכם. אם הגעתם עד לפה, אני מאוד אשמח אם תספרו לי בתגובות איך הלך לכם תהליך ההתקנה. אני לא רק מעלה ושוכח מהסרטונים שאני מכין, אני תמיד מעדכן בתיאור במידה ומישהו משתף אותי על תקלות שהוא חווה במהלך ההדרכות שלי. אתם מוזמנים גם כשאתם מסתכלים על שאר הסרטונים שלי, להציץ בתגובות, לראות אם יש איזו תגובה מוצמדת עם כל מיני עדכונים ותיקונים בעקבות המלצות שקיבלתי. תודה רבה שצפיתם, בהצלחה במסע שלכם עם המערכת הפעלה הזאת, תשאירו לייק ותעשו סאבסקרייב לערוץ, ונתראה בסרטון הבא.